אדוני, ירד למטה ותעצור בצד. מה? מה אני קשור? אתה לא קשור לשום דבר, זאת בדיוק הבעיה. מה? אתה עובד בגובה, אבל הריתמה שלך לא מחוברת לשום דבר. קשור כזה. לרגע לא הבנתי מה הקשר. בגובה עובדים רק עם ריתמה מחוברת. החיים שלך תלויים בזה. לפרטים בנושא עבודה בגובה, היכנסו לאתר המוסל או התקשרו כוכבי 9214. המוסל, בטוח בשבילך.